מתקשר אליי בחור, מה זה היום? עכשיו, לפני כמה שעות, לפני שעתיים בדיוק, מתקשר אליי בוכה דמעות. דמעות, מה קרה? הרב, הפסדתי 60,000 שקל. אמרתי לו, מה, אבל זה סיכמה שאתה לא מאמר. הוא בא אליי לפני כמה חודשים, למה? כי הוא נפל בזה הימור, הוא הימר הרבה כסף על איזה 150,000 שקל, והוא הפסיד. הפסיד 150,000 שקל. והוא בא אצלי, הוא ראה דרך הסרטונים, הגיע, ישבנו ביחד, אמרתי לו, אתה מהיום בא ללמוד תורה, מפסיק להאמר, סגרנו, לחסנו יד, חיבוק נשיקה מצוין. בא, למד תורה, התחזק, התקדם, ולפני כמה זמן הוא הפסיק קצת להגיע למדרשה ללמוד תורה, קצת התחיל זייף. ואז אני נסעתי לאמריקה, וגם לא ידעתי פה איזה שבועיים, מתקשר אליי, הייתי באמריקה, הוא מתקשר אליי, אומר לי, תן לי יותר להאמר עד 10,000 שקל. אמרתי לו, לא, אתה לא מאמר, אסור לך להאמר, אתה, יש לך לב חלש בהימורים, תתרחק מזה. בבקשה, בבקשה, שיגע אותי. הייתי יחד עם הרב יגאל, אמרתי לך, מה אתה אומר? אני אתן לו יותר, מה אתה אומר? הרב חשב, חשב, אמר לי, אל תיתן לו. אמרתי לו, מצטער, גם שאלתי את הרב יגאל, לא נותן, אין יותר. היום הוא מתקשר אליי, הרב, נפלתי. 60,000 שקל, הלך לפח, אומר לי, אין לי כסף, נגמר לי כל הכסף בחשבון. תבינו, 150 לפני כמה חודשים ועוד 60, מה זה, מאיפה... נגמר הכסף, הלך לו הכסף, ועכשיו הוא צריך להתחתן, ואין לו כסף וחתונה מסכן. אז אמרתי, אומר לי, איך אני יודע? עכשיו הוא התחיל לחוס, הוא אומר לי, מה, בורא עולם, למה הוא עושה לי את זה? אני מתחזק, אני מתקרב אליו. עכשיו, הוא היה בריתך, אז אני שתקתי. אבל עכשיו כתבתי לו בהודעה, אמרתי לו, כתבתי לו, איוולת אדם, תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. אתה שאלת אותי, אמרתי לך, לא נכון? מי אמר את זה? אני לא אמרתי את זה, בורא עולם אמר, אני אומר לך מה שבורא עולם רוצה שתעשה. אז אתה מתווכח עם בורא עולם? אז איוולת אדם, תסלף דרכו. מה זה איוולת? אדם שהוא טיפש, אז הוא טיפש. מה זה אביל? אני חושב לומר ככה, מה זה אביל? אביל זה אדם שהוא יש לו שכל, אבל הוא חושב עם הלב, הוא לא עובד עם הראש, הוא מתפתח אחרי התאוות שלו. אז הוא הלך עם הלב, והוא עושה נגד רצון השם, נגד האמת הנורמלית, מה שצריך לעשות, האמת האלוקית, ואז שהוא מתפנשר, מפסיד כסף ובלגן, ועל השם יזעף ליבו. הוא זועף על השם עכשיו. אתם מבינים? ככה זה עובד אצלנו. אם אנחנו נכנסים למקום שיש שם פורענות, תדע לך דבר אחד, אף אחד בעולם לא יכול להבטיח לך שתעבור את זה. אף אחד, גם לא בורא עולם. זה היסוד פה.